סלבי. אלוהים סלבי, מה את עושה? מה את עושה? אני רוצה להוריד את הגבס הזה. אני אקח אותך לרופא, רק תפסיקי, אוקיי? אל תפסיקי, לא אכפת לך. על מה את מדברת? את יכולה להפסיק לי. להפסיק מה? להפסיק לשחק אותה. אני עושה כל מה שאני יכולה, בסדר? כן? אז למה הפסקתי עם הזנות? ככה, כי הייתי מוכרחה. כי חשבת שאני אהיה מספיק טיפשה כדי לתמוך בך. לא, סלבי. כי שלא תצטרכי אפילו לשכב איתי יותר. לא, סלבי, זאת לא הסיבה. את אמרת שנחגוג. שנחגוג. זאת לא חגיגה. אני יודעת. תראי, זה היה... שום דבר לא משנה שאני אומרת לך שאני גוועת ברעב. נו, כי את משתמשת בי. כי הרגתי את הנדף, בסדר? הכוח האחרון שלי, הרגתי את הכוח האחרון שלי. הוא אנס אותי, הוא הרביץ לי מכות רצח והוא עמד לרצוח אותי. אבל כל מה שיכולתי לחשוב עליו זה שאת עכשיו שהברזת לי, שיכולתי לבוא ושלא באתי. לא יכולתי למות במחשבה ש... אולי תוכלי לאהוב אותי. אז הרגתי אותו. יריתי בו, בסדר, יריתי בו. זה התיק שלך. מה קצת? בסדר שהחזבתי אותך, בסדר? לא. עכשיו את מכירה אותי, את מכירה אותי מצוין. כדאי לך לעזור. לא לי, בבקשה. תעזבי סע. לא, אני לא רוצה. אני לא רוצה. כולם רוצים. אני לא רוצה. לי תהיה בסדר. לי תהיה בסדר גמור. אני מצטערת. אני מצטערת, בסדר? אני יודעת. הוא היה הורג אותך אם לא. אני יודעת. אבל מה נעשה עכשיו? תקשיבי, אני אוריד את הגבס ואני אלך לעבוד. לא, נו. אני אחזור. את ממש לא חוזרת לשם. ממש לא. סל, הפסקתי רק כי פחדתי שיעצרו אותי, אבל... אני ברחוב מגיל 13. על מי אני עובדת? אני זונה.